אז שלום אנשים, כאן נועם בערוץ שלי כהנים בסרטון חדש. הסרטון של היום אני הולך לדבר איתכם על הלייב אקשן של וואן פיס ומה אני חושב שהולך לקרות. כן, אחד מהלייב אקשנים לפי דעתי היותר טובים והיותר מוצלחים לפי הטריילר, לפי דעתי כבר תפס לי את העין עם כל העיצוב והבניית עולם והפרטים הקטנים שהשתמשו בהם לעוד כגון הבגדים שאנחנו רואים של לופי שמשתנים, הם בגדים ופרטים מאוד קטנים שעוד היוצר של וואן פיס הוסיף במנגות, ב-SBS, בכל מיני דברים כאלה. וכן, לופי סך הכל הופיע עם בגדים שעודה נתן לו במנגה, וגם אנחנו רואים את לופי השבוע האחרון פוגש את השחקנית קול של לופי בדיבור היפני, שאנחנו יודעים שהיא עושה את לופי מ-1999, אז הוא פגש אותה וישרה את התפקיד שלו לדור החדש. כן, הם נפגשו וזה די היה נחמד לראות דבר כזה, וסך הכל לפי דעתי הטריילר כן בנה לנו את העולם של וואן פיס בצורה די שונה ממה שאנחנו רגילים. אני בתור אחד שצובב בסדרה הזאת מעל 12 שנים, אני חושב שהטריילר היה דווקא די טוב. לפי דעתי חלק מהעיצוב הדמויות היה מאוד טוב, חלק מהעיצוב הדמויות היה פחות. לפי דעתי לופי, העיצוב הדמות שלו מאוד טוב, יש קטעים שפחות אהבתי כמו סוף הטריילר שאנחנו רואים אותו משתמש בהתקפה שלו של הגומוגומונומי פיסטול, וכן פחות אהבתי את זה, אבל כן הטריילר סך הכל היה נחמד מאוד. דבר ראשון, העיצוב דמויות שנתנו לנו כגון זורו, סנג'י ואוסופ, לפי דעתי העיצוב שלהם היה ממש טוב. נמי פחות אהבתי את העיצוב שלה, זה נראה שהיא לובשת פאה וצבעה בכלל את השיער שלה, אבל זה הרגיש לי כזה משונה לראות את הדמויות מגיעות לחיים. בנוסף, באגי עשו אותו מטורף לגמרי, עשו לי וייב של הג'וקר, ואני מאוד שמח לראות את באגי ככה, ובאגי שנראה יותר רציני מסדרת אנימציה. וכן, אני מצפה לראות את לופי פחות אומר את השמות של ההתקפות שלו, למרות בדברים שהוא אמר בטריילר שאדם חזק משתמש בהתקפות שלו בצורה שאומר אותם בקול גבוה. זה נראה שלופי כן מודע לאיזשהו דמות אנימציה, ולפי נתי זה מה שהולך לעשות את הסדרה די מעניין. אני יודע שאני עושה את הסרטון הזה רק עכשיו, אבל סך הכל רציתי שכל האנשים יראו את הטריילר ויקבלו מה שהם רוצים. וכן, טריילר לפי נתי שמאוד יכול להצליח, סדרה שלפי נתי כן תצליח, אבל באופן חלקי, לא בכל עולם, מהסיבה שאי אפשר להתעלות על המקור. העולם של וואן פיס כן הולך לתת וייב להרבה אנשים, וכנראה הרבה אנשים הולכים לדבר עליו, ואני כן הולך לדבר על הסדרה בשנייה שהיא תצא. זה הכל, אם אהבתם את הסרטון שלי ואתם אוהבים סיכורים שלי של וואן פיס וסרטונים על וואן פיס, תנו בלייק ובסאב ושתפו את הערוץ הזה לעוד אנשים, ויאללה ביי.